כאמור, זה הפאנל האחרון באירוע, בכנס הזה שהוא נמשך יומיים, שמתנהל תחת הכותרת מסופיה לירושלים, 100 שנה לספר של בורי שץ, ירושלים הבנויה. ובאמת, לפני הפאנל, אני שוחחתי משהו ככה, כי לפאנל הזה אין כותרת. אני רוצה לחשוב ביחד מה בעצם מאחד את ההרצאות, וגם למסקנה שזה קשור בהיבטים היסטוריים, וגם כן של האוטופיה של שץ, גם בהיבטים יותר תיאורטיים של העניין הזה. אז הדוברת הראשונה שלנו היא דוקטור אליה ברטל, שמלמדת באקדמיה לבצלאל, במחלקה לתרבות חזותית וחומרית, וגם באוניברסיטת בר אילן, במחלקה לאומנות ובמחלקה להיסטוריה של עם ישראל. תחומי ההתמחות של דוקטור ברטל הם אומנות ועיצוב ישראלי, אומנות ואדריכלות מודרנית ופוסט מודרנית, אומנות ופילוסופיה, אומנות והיסטוריה. והיא עבדה גם במוזיאון תל אביב, היא השתתפה בכתיבת ספר האוסף של האומנות הישראלית במוזיאון תל אביב לאומנות. דוקטור ברטל תדבר תחת הכותרת ירושלים שבדרך, אוטופיה או דיסטופיה. אליה, בבקשה. צהריים טובים. אז אומנם אני בתחילת הסוף, אבל זה בכל זאת הסוף. ואני מתחילה בגילוי נאות. יש לי שני גילויים נאותים, לא אחד. אחד, זה שאני לא אדבר על בורי שץ. השני, שאני לא אדבר על אוטופיה. אז ההערה המיידית, המחשבה היא מיידית וטוב, איך היא השתכלה לכנס הזה. לא הולכת לדבר בכלל על מה שביקשו ממנה לדבר. אז לא, אני כן אדבר בהקשר, אבל ביקשתי רשות לא על בורי שץ ולא על אוטופיה. אז על מה כן? אני אדבר על אבל פן. אבל פן מורה בתקופת בורי שץ, בתקופה שבורי שץ ניהל את בצלאל, אבל זה ככה מאוד מאוד כאילו דל. טוב, בורי שץ היה מנהל ואבל פן היה מורה, בסדר, מה הקשר ביניהם? לא, לא, לא. זה קשר מאוד משמעותי, זה כמעט שלוחה. זאת אומרת להגיד, אני אדבר על אבל פן, ואני אדבר על זה שבאבל פן הייתה דיסטופיה ולא אוטופיה, זה להגיד, בורי שץ אפשר את המרחב הזה. למרות שהוא היה אוטופיסט, הוא אפשר גם מרחב אחר. אני רוצה להתחיל ולהזכיר, בהקשר של אבל פן, להזכיר את הקטלוג שעשה יגאל צלמונה לתערוכה הנהדרת שהוא עצר במוזיאון ישראל על אבל פן, והמאמר שעוסק באבל פן מתחיל בעצם במשפט של בוריס שץ. אתם יודעים שכולם מבינים שיום אחד הם יעלו לשמיים, לא כולם בטוחים שמישהו ישאל אותם מה הם עשו בעולם הזה, אבל בוריס שץ חשב שכן. ואז הוא אמר, כשאני אעלה לשמיים והמלאך ישאל אותי, טוב, מה עשיתי? ויש לי חטאים, אז אני צריך להגיד מה טוב עשיתי כדי שימחלו לי קצת על החטאים. הוא לא אמר, תקשיבו, אני קמתי את בצלאל. הוא אמר, לא, אני הבאתי את אבל פן מהגלות לבצלאל. ועם המשפט הזה התחיל צלמונה את המאמר על אבל פן. אז אני חושבת שזה מסגיר מה היה באמת אבל פן בשביל בוריס שץ. זאת אומרת, אם אני מדברת על אבל פן, אני מדברת עליו כעל מישהו שלא היה אוטופיסט, לפחות באופן שבו אני רואה אותו, ובורי שץ אפשר את האמירה האחרת שלו. נכון שהקאנון מדבר על האחרות שלו בדרך כלל באופן אחר, אבל אני רוצה לחשוף גם את האחרות הזו. ועכשיו הדבר השני, אוקיי, אמרתי, כבר עברתי מכשלה ראשונה, כמו שאמרתי, אני לא מדברת על בורי שץ, על אבל פן, אבל אבל פן זה כמעט שלוחה של בורי שץ. והדבר השני, איך אני לא מדברת על אוטופיה? טוב, אז אני לא מדברת על אוטופיה, והאמת שגם לא על דיסטופיה. אתם יודעים, את השם להרצאה תמיד נותנים כששולחים את הבקשה כאילו להיות בכנס, ואף פעם כשאני כותבת את הבקשה זה אף פעם לא כמו ההרצאה בסוף. כי איכשהו שני ערבים קודם אני לא ישנה טוב בלילה, מתעוררת באמצע הלילה וכל ההרצאה משתנה. אז זה מה שקרה גם הפעם, ואני לא רוצה לדבר על דיסטופיה ואני אגיד למה. אוטופיה ודיסטופיה זה דבר והיפוכו. אוטופיה בדרך כלל, אנחנו מדברים, אוטופיה במובן הספרותי, כן? אנחנו מדברים על טקסט שמבקש להעניק מודל לחברה מתוקנת. דיסטופיה, בדיוק ההפך, טקסט שמזהיר מפני השתלטות של כוחות רשע על החברה. למשל, מרד הנפילים זה דיסטופיה, בעל זבוב זה דיסטופיה, חוות החיות זה דיסטופיה.
למה אני לא רוצה לדבר על דיסטופיה, ואני כן אדבר על משהו שהוא לא אוטופיסטי אצל אבל פן, והתאפשר בבצלאל של שץ? משום שלדבר על דיסטופיה, בניגוד לאוטופיה, זה לדבר על אותו דבר. תנסו לחשוב למשל, שאני מספרת לכם על אדם דתי מאוד מאוד אדוק, מאוד קיצוני, זה כל עולמו, הוא לא מוכן להתפשר בשום נקודה, הוא מוכן להקריב את חייו על קוצו של יוד. ואני מדברת איתכם על אתאיסט, שנאמן לעקרונותיו, דבק בעקרונותיו, שוב, מוכן להילחם בעבור כל פשרה הכי קטנה ביחס לאיזשהו חלחול של רעיון דתי. האם דיברתי על שני דברים שונים? כמעט ולא. אני לא מזלזלת בלומר שאין הבדל בין אדם שבוחר להיות מאמין לאדם שבוחר להיות אתאיסטי, זה לא אותו דבר, ושני דברים שונים. אבל הקוטביות היא מרכיב אישיותי אצל שניהם, והיא משמעותית מאוד אצל שניהם, אז לדבר על דבר ויכוחות, הרבה פעמים זה לדבר על אותו דבר, בגלל זה יש לנו את מטבע הלשון הנהדר שאומר, שני צדדים של אותה מטבע. זאת אומרת, זה הפוך, אבל זה אותו דבר. אז לא, אז אני לא אדבר על דיסטופיה, אז על מה כן אני אדבר? אני אדבר על מודל אחר, שאני חושבת שהוא באמת המודל המעניין. ואני אשאל את השאלה, האם היה מודל כזה אפשרי בתנועה הציונית בימים של אבל פן? בסדר? בימים של בצלאל, בשני העשורים הראשונים של תחילת המאה, כי בעצם על מה אנחנו מדברים? כשאנחנו מדברים על בורי שץ ועל הספר שלו, מדברים בעצם על התנועה הציונית כתנועה אוטופיסטית, על הרצל ככותב ספר אוטופיסטי, על בורי שץ כשלוחה שלו, וזה המרחב שבתוך זה אנחנו פועלים. מה אנחנו צריכים בשביל שזה לא יהיה לא אוטופיה ולא דיסטופיה? אנחנו צריכים בעצם משהו שהוא מורכב. הוא לא כולו טוב והוא לא כולו רע. הוא יכול להכיל טוב ורע ביחד. אז אנחנו רגילים לומר שהתנועה הציונית הייתה מאוד באמת אוטופיסטית והיא חלמה, אבל היו גם כאלה שהיו מאוד מפוכחים, ושלצד האהבה והאמונה וההגשבה הייתה להם גם ראייה מפוכחת יותר, והם הזהירו כל פעם מפני התחלואות של החברה הציונית. אני אתחיל בלהציג את האיש. האיש הזה הוא יוסף חיים ברנר. מי שמגיע מהעולם הספרותי לא יכול כמעט לא לדעת מי הוא היה. אי אפשר ללמוד ספרות עברית בלי ללמוד אותו. הוא בעצם המודרניסט החשוב ביותר. אבל ברנר חשוב לא רק לעולם הספרותי. ברנר חשוב מאוד לפוליטיקאים, כי הוא היה מאוד מעורב בעמדות הפוליטיות שלו. שני ספרי מחקר יצאו עכשיו על ברנר על ידי אנשים מפילוסופיה, ששואלים על העמדה הפילוסופית שברנר ייצג, וכתבו עליו בשאלות יהודיות, ולא של פילוסופיה יהודית, ולא פילוסופיה יהודית, ברוח אקזיסטנציאליסטית, בכל מיני שאלות. ברנר חשוב כמובן לאנשי ספרות, ברנר חשוב באופן כללי לאנשי תרבות. והפתעה, טוענים שברנר לא היה חשוב לאנשי אומנות. יש מאמר נהדר של גדעון אפרת, שבדיוק הרצה פה אתמול, שנקרא ברנר והאומנות הישראלית, והוא טוען, ברנר נפל בין הכיסאות. כי ברנר נרצח בעצם ב-1921, ואז הוא טוען ככה, טוב, לבצלאל לא היה שום סיכוי להבין את ברנר, הוא כל כך נאור ונאור במובן, תכף נראה, של הבנת המודרניזם בשורשיו. אין, טוב, ברור שעל בצלאל מדלגים. למי היה כבר סיכוי להבין את ברנר? למודרנה של שנות ה-20. הוא אומר, לא, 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 הם לא הבינו אותו. ואפרת טוען שהאומנות הישראלית לא הבינה את ברנר עד שנות ה-80. ורק בשנות ה-80, טומארקין, אורי ליפשיץ, וכמובן אופק שאנחנו נתייחס אליו, הם אלו שרק בשנות ה-80 האומנות הישראלית מתייחסת לברנר. את זה אני רוצה להפריך. אני רוצה לטעון שנכון, ברנר נפל בין הכיסאות, אבל כן הייתה רוח ברנרית, ולא במודרניזם של שנות ה-20, בבצלאל של שץ, והיא הייתה על ידי אבל פן. הוא נפל בין הכיסאות, זה נכון, זאת אומרת, שץ, לא שץ, אבל פן וברנר לא יכלו להיפגש. הם לא יכלו להיפגש בגלל שאבל פן בא לפה ב-1913, והיה עד 1914, היה חזר לאירופה כדי לארגן את חפציו, ולא יכל לחזור כי בדיוק פרצה המלחמה, וחזר ב-1920.
וברנר ב-21 כבר לא היה, משום שברנר נרצח במאורעות 1921. אז חיכוך במובן הזה לא יכל להיות להם, וגם מה שאני רוצה להראות על, על בצלאל הוא באמת בשוליים, במובן הזה כשברנר מגיע לביקור בין כותלי המבנה ומתאר את בצלאל, הוא מתאר באמת את, את, ה, את דרך המלך, את העיקר, אז באמת מבחינת מפגש של מה שאני רוצה להראות, רוח ברנרית בבצלאל, קשה מאוד היה לברנר לראות את זה, אבל בכל זאת היא הייתה. אז זהו, אז אחרי כל ההערות ההתחלתיות ומה שנקרא גילוי נאות, אני רוצה להזמין אתכם לצאת איתי למסע. איך אני אעשה לכם היכרות אל ברנר, ואגיד לכם באופן התמציתי ביותר שברנר הוא לא אוטופיה ולא דיסטופיה. ברנר הוא היכולת לשלב את השניים. אני אקריא לכם את הצוואה של ברנר. אין באמת צוואה של ברנר, הרי הוא היה מאוד צעיר. כשהוא כתב ב-1911, הוא מגיע לארץ ב-1909, זה הפרסום הראשון שלו, במכאן ומכאן. אבל יש, בטקסט שלו יש משהו שהוא אומר, זה כמו צוואה. מה אני רוצה להשאיר אחריי? הוא כמובן חשב שאחריו הזה יקרה עוד הרבה זמן, אבל זה היה קצר. והוא אומר ככה, זה אשר הוצאתי מניסיונות ימי הווייתי, וזוהי צוואתי האישית. החיים רעים, אבל תמיד סודיים. המוות רע. העולם מסוכסך, אבל גם מגוון, ולפעמים יפה. האדם אומלל, אבל יש והוא גם נהדר. לעם ישראל מצד חוקי ההיגיון אין עתיד. צריך בכל זאת לעבוד. כל זמן שנשמתך בך, יש מעשים נשגבים, ויש רגעים מרוממים. תחי העבודה העברית האנושית. זה לא אוטופיה וזה לא דיסטופיה. תראו מה אומר לנו. החיים רעים, העולם מסוכסך, האדם מולל, לעם ישראל אין עתיד. ויחד עם זה הוא אומר, רגע, נכון, כאילו כל הדברים הרעים, ואז תחי העבודה העברית האנושית. וגם הוא אומר לנו, אבל בסוף, עם כל החיים רעים והעולם מסוכסך והאדם מולל ואין עתיד, המוות הוא הרע. עם כל זה אנחנו בוחרים בחיים. אז זה לא אוטופיה וזה לא דיסטופיה, זה היכולת להכיל את המורכבים, את המורכבות של החיים, ובכל זאת להגיד בסוף המוות רע. וזו האופציה שאני רוצה לשאול האם הייתה קיימת בבצלאל. בסדר? אז אני נצמא, אופה, איך אני אדיר את זה? איך נקרא לזה? לא נקרא לזה אוטופיה ולא נקרא לזה דוסטופיה. אני גונבת את השם מאברהם אופק. אברהם אופק באמת היה, בזה גדעון אפרת צודק. המקום שהיה לברנר אצל אברהם אופק הוא אדיר. אופק ציין את ברנר שוב ושוב ושוב. ועד כדי כך שהוא אפילו היה ורבלי ביחס אליו, הוא הגדיר אותו נכון. הוא אמר, ברנר זה עין אחת מאמינה. ועין שנייה כופרת. אז עכשיו אנחנו כבר לא בדיסטופיה, בסדר? אנחנו עין אחת מאמינה ועין אחת כופרת. זה המקום שאני רוצה לתת כאור ההפך של האוטופיה. זה לא מרחב שכולו אוטופיסטי ומאמין, זה מרחב שיכול להכיל את המורכבות של השניים בעת ובעונה אחת. טוב, אז עוד נחזור עוד הפעם לעוד רגע לחוקר אחד. הטקסט של ברנר על בצלאל ידוע, פורסם, ברנר פרסם אותו ב-1915, אבל הוא גם פורסם בכתבי עת שוב ושוב. ממנו עליו נסמך גדעון אפרת כאשר הוא אומר, טוב, בצלאל וברנר אין מה לדבר, ברור שאין שום נקודת השקה בין השניים, וגם ברנר, מה שהוא אמר על בצלאל, בטח שבצלאל מבחינתם הוא יהיה מוקצה מחמת מאוס, הם בכלל לא התייחסו אליו. אז אני רק משפט אחד אביא כדי שתבינו שזה באמת דברים לא נעימים, והוא אומר ככה, הם אשר נפלו קורבן על מזבח הריאקלמה, כן, הוא התייחס אל כל האמנות של בצלאל, כאילו זה פרסומת לתנועה הציונית, זה לא יותר מזה. יוצר בצלאל, בוריס שץ, סליחה שבכנס הזה על בוריס שץ, זה המשפט שאני מביאה על בוריס שץ, אבל אני לא באוטופיה. יוצר בצלאל רימה אותם בהבטחותיו ובידיעותיו הבלתי נכונות. החלום על האפשרות לשוב לחוץ על הארץ הוא מיטב חלומותיהם, כן? זה מה שהוא אמר על בצלאל, הוא גם אמר עוד כמה דברים קשים. קחו את ברנר בפרופורציות. מה הוא אומר? החלום האמיתי שהם ילכו לחוץ לארץ. ברנר דיבר בחריפות, אבל לא צריך לקחת את הרעל הזה כאמירה סונט. זה ידוע היה עליו תמיד, שאמרו עליו שזה המילים, זה מילים קשות של אדם אוהב.
ברנר אומר, החלום האמיתי זה שהלכת מפה, אין להם פה מה לעשות, אין פה עתיד. אבל עגנון ניגש לברנר בדיוק באותו זמן ואמר לו, ברנר, אין פה עתיד, בוא איתי לגרמניה, שם יש שוקן, יממנו אותנו, שם קורים הדברים האמיתיים, שם נפגוש פסיכואנליזה, לא כמו בשלוחה הארץ ישראלית, בוא לשם. ברנר לא הלך איתו, ברנר אמר, החלום האמיתי זה לשוב לשם, וברנר נשאר פה. רק שזה באמת נגמר פחות טוב, נכון? כי עגנון ב-39 מצליח להגיע מהר בחזרה לפה ולהינצל, וברנר לא. ברנר ב-1921, אנחנו נפרדים איתנו. אז אני מצטטת את זה, וזה נכון, זה דיבור מאוד חריף נגד שץ, אבל כמו שאני אומרת, ברנר אומר, הכי כדאי שהם ילכו מפה, וכשעגנון אומר לו, בוא, כדאי לך, הקריירה של שתינו תצליח יותר שם, ברנר נשאר כאן. אז הוא אומר, צריך ללכת לשם, אבל הוא עצמו נשאר כאן. זהו, נלך לאבל פן, וכמו שאמרתי, מבחינת השנים לא היה ביניהם חיכוך, זאת אומרת, כשזה היה פה זה היה שם, כשזה היה שם זה היה פה, אבל מבחינת המהות אני חושבת שיש. אז עם מה נתחיל? עם מה נתחיל? נתחיל קודם כל עם זה שארץ ישראל אינה אוטופיה אצל אבל פן. איך מתארים את ארץ ישראל? בזיקה לתנ"ך. זאת אומרת, מתארים את התנ"ך, אבל התפקיד של התנ"ך הוא בעצם להיות כמו חדש ימינו כקדם, כן? מה שקרה שם יקרה עכשיו פה, בתוך המפעל הציוני. אז מה קרה שם? קין היה ובמה, ואיך הייתה האדמה? לא קלה לחרישה, נכון? אתם רואים כאן, היא נראית יבשה. צריך מאוד להתאמץ כדי ששן המחרישה תחדור אותה. אנחנו גם רואים את העלייה, והגמל מאוד מאוד מתאמץ, והציפור, לא כל זה לא נחליה לי חביב, כן? יש שם איזה עורב. אבל פן מתחיל עם זה שהוא אומר לנו, בואו נסתכל על התנ"ך ועל ההשלכה שיש, העולם שהוא מתואר שם והאופן שבו הוא מושלך אל המרחב האקטואלי שלנו עכשיו, הסיפור הזה לא כל כך נעים ולא כל כך פשוט. זה לא יכול להיות פרסומת לתנועה הציונית, נכון? זאת אומרת, מה שברנר אמר לא כל כך מתאים לאבל פן. הוא כן מתאים ליוצרים אחרים, ואנחנו נראה את אותם יוצרים אחרים. כשליליאן מתאר את קין עובד אדמה, זה נראה אחרת. האדמה לא נוקשה, אנחנו כבר ברישום רואים את הרכות שלה. אפילו החיות לא מתאמצות, הן הולכות לנו בנחת. ובוודאי עובד האדמה שבא מאחוריו. אז באמת, ברנר צדק, אבל כי הוא הסתכל על המרכז ולא על השוליים. בשוליים היה דיבור אחר. אם אפשר להגדיר את אבל פן כשוליים, הוא היה מורה מאוד מאוד חשוב, הוא לא שוליים, אבל ברוח הברנרית שלו זה בהחלט לא היה המרכז של בית צלבים. קין מתואר כמובן לא רק כעובד אדמה, אלא גם בסיפור הידוע, הוא לא משתלט על יצריו. הוא לא משתלט על יצריו, הקנאה גואה בו, והסוף, כפי שכולנו ידוע, סוף לא טוב. אבל פן לא חומק מהסוף הלא טוב הזה, הוא פחות מראה לנו את החלק המעודד שהתנ"ך מספר לנו בסוף על קין, על המשפחה שהוא מקים ועל מה שיוצא ממנו ויצאו ממנו בעלי מקצוע בשטחים רחבים מאוד, כן? ממש רואים התפתחות של הציוויליזציה בעקבות מה שצומח אחר כך מקין, לא את זה הוא מראה לנו, אלא את הרגע הטרגי, הרגע שרגע אחד הוא לא שלט ביצריו ועולמו חרב. הוא יוצר בעצם מקבילה בין שתי הדמויות. תנסו לרגע לחתוך כאילו ולראות רק את הבל ואת קין, ותראו איך הראש הרחון, היד הצמודה לראש והיד המושטת, היא ממש מקבילה בין שני הגיבורים. זה חרב עליו עולמו, זה מת, אבל גם זה חרב עליו עולמו, כן? זאת אומרת, זה היסוד הטרגי שהוא ילך ויפתח אותו באופן עמוק יותר ביצירותיו. העולם הוא עולם מורכב, קורים בו דברים קשים, היכולת להנחיל צדק בעולם היא יכולת מאוד מוגבלת. אמנם לפי הסיפור התנ"כי הכל טוב והכל יפה, הבל היה בסדר ולכן אלוהים קיבל את מנחתו, קין לא היה בסדר וזה העונש שמגיע לו, למרות שגם התנ"ך מאיר בהערות שיש שם יסוד טרגי, בגלל זה קין אומר לאלוהים, תיתן לי טעות, אחרת איך אני אוכל להמשיך ולשרוד בעולם, ואלוהים נותן לו טעות, אבל אנחנו כבר רואים את השורשים של הוויה טרגית שהיא תלך ותתעצם בבחירות שעושה אבל פן, כאשר אנחנו מבינים מה הוא רוצה לספר לנו מהסיפור התנ"כי.
תראו, את קין ואבל, על קין ואבל הוא לא יכול לוותר, נכון? זה סיפור מכונן, מי לא מכיר קין ואבל? אבל על דינה הוא יכול לוותר. אתם יודעים שאני מלמדת סטודנטים את אבל פן, ואני אוהבת ללמד אותו, אני חושבת שהוא חשוב מאוד. אז אני אומרת להם, טוב, סיפור דינה. חוץ מהמגזר הדתי, אף אחד לא יודע. ובדרך כלל, אם אני רואה מישהו שהוא לא דתי והוא מספר לי את הסיפור, ניגש אליי בסוף ההרצאה ואומר, טוב, אני גדלתי בישיבה. בדרך כלל, חילונים לא ישלפו, צעירים לא ישלפו מיד את סיפור דינה. זה באמת, גם אני לא זוכרת שלמדתי בבית ספר את סיפור דינה, אבל סיפור דינה זה הטרגי, ואבל פן לא מוותר על היסוד הטרגי. דינה נאנסת, העונש על ידי שכם. הסיפור מתחיל בטוב ורע מוחלט, נכון? מה זה בעצם יסוד טרגי? יסוד טרגי זה שאנחנו לא יכולים להשליט צדק. אנחנו לא יכולים לחלק את העולם ולומר, זה עשה מעשה טוב, יהיה לו טוב, זה עשה מעשה רע, יהיה לו רע. אלא אנחנו מבינים שהטוב והרע כרוכים אחד בשני, וגם כאשר עשה בן אדם נהג לפי הטוב, לא תמיד הטוב בא אליו. כאילו אין תיקון לסיטואציות האלה. אז סיפור דינה מתחיל בטוב ורע. אני לא אכנס לכל הפרשנויות, יש את טוענים, אני לא רוצה להיכנס לזה, זה גם היבט פמיניסטי מאוד מאוד קשה, כן, שדינה לא הייתה זהירה, אבל זה היום ונורא כשאנחנו מתחילים להאשים את הנאנסת בלא הייתה זהירה. אני לא אכנס לפרשנויות האלה, בעיקרון יש לנו את דינה ויש לנו את שכם שאונס אותה, וזה ברור מי הטוב ומי הרע. עכשיו איך פותרים את הבעיה? אז הפתרון אומר, הוא רוצה אותה, ואז האחים שלה אומרים, רגע, אתה רוצה אותה? בו ובעצם תקרות ברית איתנו ותהיה חלק מעמנו. זאת אומרת, הם, שכם וכל אנשיו צריכים להיות נימולים. אנחנו כבר באיזושהי נקודה די מחרידה, משום שרגע, עכשיו בשביל שיהיה מישהו שיהיה איתה, אנחנו צריכים לתת לה את מי שאנסו אותה, אז זה כבר פתרון זוועתי. אבל דווקא הסיפור התנ"כי מספר לנו שהפתרון הזה הוא במובן מסוים זוועתי, ואם אנחנו רוצים חוש צדק, אז הם צריכים להיענש, לא אוקיי, בואו ותהיו איתנו ויופי ונקבל אתכם, ואז תקבלו את דינה. ומה שעושים באמת לוי ו... שמעון, כן, הם טובחים בהם בדיוק בזמן, ביום השלישי. אחרי, היום השלישי הוא של המילה, הוא היום שבו הכאב הוא הכי חזק והחולשה של הגוף, ואז הם טובחים בהם. אז מצד אחד הם רוצים לעשות כאילו מעשה צדק, אבל אם אתם באמת עשיתם את הברית, אתם לא יכולים לעשות מעשה כזה. ולכן יעקב אחר כך מקלל את המעשה הזה ומקלל אותם על המעשה הזה. זו הסיטואציה הטראגית הקלאסית. איך נצא צודק מהמרחב הזה? מה שלא עשו, יצאו לא טוב. גם האחים, כן, יצאו לא טוב בזה שהם טובחים בהם אחרי שהם, אחרי שיש את הברית ויעקב, ויעקב גם יוצא בסוף מורכב, בסוף הוא מקלל אותם על זה שהם בעצם באו למחות את מחאת דינה. אז אבל פן על הסיטואציות האלה לא מוותר, והוא נותן להם, נותן לנו אותם. סיפור העקדה. טוב, זה כבר לא משהו שאני יכולה לומר, הוא בחר, נכון? אי אפשר בלי העקדה, אמנות ישראלית, ולא רק בכלל, הסיפור המקראי בלי העקדה, אין דבר כזה, ובטח לא אמנות ישראלית, שהעקדה מקבלת אקטואליזציה כל כך חזקה. סיפור העקדה אצל אבל פן, כמובן בלי המלאך, זה לא היה מקובל בדורו, זה מה שאני אומרת. הסיפור של להראות את אבל פן, אבל פן הוא שלוחה של בצלאל, אבל הוא לא המיינסטרים. יש לו בהחלט יסוד טרגי, שהוא בניגוד לאוטופיה הבצלאלית, אין מלאך. אין מלאך, ויש ככה כמובן את הקשר המאוד מאוד מאוד חזק של אברהם ויצחק, והוא מתמקד, כן, בחוויה הזו של האהבה הגדולה של האב אל בנו, על האופן שבו האב מניח את כף ידו על ראש בנו. רק להראות את זאב רבן, כן, איזה נוכחות יש למלאך אצל אומני תקופתו, מורים אחרים, ולא רק המלאך, אלא להפך, הדיבור בשבח, העקדה ועיר האבות שכם, כן, והמלאך, כל ההקשר הוא אחר לגמרי מהעקדה של אבל פן. אני מראה לכם גם עקדה מאוחרת יותר, ולמה? משום שכשאני רציתי לומר, אבל פן כשהוא מדבר על מה יהיה פה עם אוטופיה או דיסטופיה, או כמו שקראתי לזה בסוף, עין אחת מאמינה ועין שנייה כופרת, זה לא היה דיבור תיאורטי. הוא באמת האמין שלבוא לארץ ישראל ולהיות ציוני זה לבחור בעקדה, זה לבחור לסכן את הבנים.
וכידוע לכל זה באמת ידוע, בנו בחורו נופל במלחמת השחרור, ומאז המוות הזה הוא מצייר את העקדה שוב ושוב ושוב עשרות פעמים, כמובן מכוח הריאליזציה שיש לסיפור הזה. אני עוצרת פה ומשתפת אתכם במשהו אישי. תמיד בהרצאות על אבל פן הייתי מסיימת בעקדה, כי הייתי בונה את החשיפה האחרת של אבל פן, ומסיימת בעקדה כי זה באמת גם הדומיננטי ביותר וגם החזק ביותר וגם באמת הריאליזציה החזקה ביותר. ותמיד, וגם אני הייתי מתרגשת, וזה היה גם מדביק באיזשהו מקום את הקהל. ויום אחד הרגשתי שאני לא רוצה לעשות את זה יותר, ואני אגיד לכם למה. הרגשתי קצת, כמו שאומרים על התורה, לא לעשות קרדום לחפור בה, הרגשתי כאילו אני לוקחת את השכול שלו וכאילו מתפרנסת ממנו, כאילו עושה הרצאה טובה ומוצלחת מהכאב שלו. ומכיוון שכולם יודעים שהכאב הזה הוא לא כאב בכלל לסדר גודל של העונג האסתטי והדברים האלה, אז אמרתי, זה חשוב להגיד את זה, זה נכון, אבל לא לעשות את זה את השיא של ההרצאה. לעשות את זה דווקא ממקום יותר שקט וממקום יותר מכבד. ולכן אני אומרת את הדברים, אבל לא נותנת להם כאילו להיות ההיילייט של ההרצאה, כי שכול עוד פעם לא יכול להיות בסוף ההיילייט. אז אני עוברת לנקודה הבאה. ונקודה חשובה, ברנרית, זה לא רק טראגי. אם זה היה טראגי, זה לא היה המודרני. המודרני זה לא רק הטראגי, זה גם המלחמה באותו יסוד של עוול, והיכולת באיזשהו שלב לקחת את הרצינות שלך ולהגיד העולם טראגי וההתנות הזאת, ולהגיד, טוב, בואו נשים הכל בפרופורציות. בסוף, המוות הוא הרע ביותר, נכון? אז ברנר ידע לעשות את זה יוצא מן הכלל, ועוד פעם ברנר ואומנות. איפה הסתובב ברנר? כמובן בבית של גוטמן, שאביו היה סופר ועגנון היה שם, וכל החבורה הספרותית הייתה שם, וכבר גוטמן היה צייר בעצמו. ואז יום אחד ברנר אומר לגוטמן, כן, ברנר אומר לנחום, נכון? לא לאבא. נחום, צייר אותי. ואז הוא כשראה את הפתעתו, הוסיף מיד, יש פה ציטוט, כן? אני הסתכלתי אתמול בראי, ראיתי את עצמי, הייתי רוצה שאתה תצייר אותי. עכשיו תבינו, ברנר נראה, ככה הוא אמר על עצמו בבחורף, שזה סיפור אוטוביוגרפי שלו, מה אפשר לעשות? נולדתי ואני נראה כמו תפוח אדמה. עכשיו באמת ברנר נראה כמו תפוח אדמה, בלי לבוז, הוא היה אדם ענק ואישיותו וברוחו, אבל הוא באמת נראה כמו תפוח אדמה, היה שתי לחיים כאלה. הוא באמת יופי, לא היה חלק מנחלתו, והוא ידע את זה. ולכן הוא גם עשה קצת צחוק מעצמו, אבל הוא גם עשה צחוק מעצמו במובן העמוק, גם מהדיבור שלו. והוא מבקש, ואז אומר לו גוטמן, ברנר אותך בכבוד, בוודאי, ברנר כבר היה, ברנר תמיד היה מוערץ. חושבתי אותו, פתחתי את ספר הסקיצות והתחלתי לצייר. פתאום ממצמץ ברנר בעיניו הכחולות, הן היו קטנות כאלה, בגלל זה נראה תפוח אדמה, כמו שחורים קטנים כאלה בראש גדול, בעיניו הכחולות, נותן בי מבט בוהה ואומר, נחום, אבל אני רוצה שזאת תהיה קריקטורה, דווקא קריקטורה. ברנר רצה לראות את המגוחך שבו, התאכזר לעצמו. הסתכלתי בפניו הרחבים עם שתי עיניים כפתוריות ורצון חזק לסבוע חיים שאינם נמצא משום מה, ולא מצאתי בהם כל חומר לקריקטורה. דבריו נפלו עליי כמכת לחי. בשום פנים לא הייתי רואה בברנר משהו שאני יכול ללגלג עליו. האמנתי באמיתות כל הגה וכל הבעת פנים שלו. סגרתי את ספר הסקיצות ואמרתי, ברנר, אני ממך קריקטורה לא יכול לעשות. הוא קם בכיסאו, המהם בגרונו, לא אמר לי שלום ויצא במדרגות. אחרי כמה ימים נפגשנו שוב, הוא חייך אליי ברוך וכל העניין נשכח. אז גדעון עפרת צדק, ברנר לא נתפס בספרות העברית. והנה אנחנו רואים שאפילו המודרנה של שנות ה-20, שבאה אחרי אבל פן כמובן, לא הצליחה את המורכבות הזו להכיל, הרצינות הברנרי, ופתאום תעשה ממני קריקטורה. וגוטמן לא הצליח לצייר אותו רק בשנות ה-70, הוא מפסל אותו, ולא קריקטורה. נכון, מאוד רציני, זכות הזעקה וכל זה הקשר אחר ברנרי. האם אבל פן ידע לתת את הקריקטורה, זאת אומרת, זה רעיון של המודרנה, כן, זה דומיה, זה מנה, זה קורבה, כן, אותם אלה שאמרו ביקורת מצד אחד, ויחד עם זה שהביקורת תהיה מופנית גם פנימה, אלינו, זאת אומרת, לקחת את עצמנו,
עצמנו לפעמים גם בצחוק ולא כל כך ברצינות, וגם להעביר ביקורת על החברה שאנחנו חלק ממנה, וחלק ממי היה הבלפן, חלק מהבורגנות. מי שמכיר את התמונות של הבלפן, בורגני נבור, בלבושו, כן, בבגדיו, בזקנו, בכל ככה גינוניו. כן, והבלפן כן ידע להיות כרת. איש קריקטורות, כן? הוא מתאר את החברה הבורגנית, הוא מתאר את המיליה שלו, את האנשים שבאים לראות אומנות, את האנשים שבאים לסלון, ואיך הם נראים עם כל המסכות שעליהם, כן? מושג המסכה בתחילת המאה, מצד אחד כצביעות, מצד שני כאותנטי, היה מושג מאוד מאוד רחב. אז לאבל פן בהחלט היה יכולת מצד אחד להיות רציני, ומצד שני גם לתת את העוקץ ואת ההומור ולראות את הדברים ככה בחיוך שלהם ולהגיד בסוף הכי רע זה המוות, כן? עם כל כמה שהחיים מורכבים. נחזור למקרא, האם שם הייתה קריקטורה, האם שם היה את הארס הזה, את הצחוק הזה, את הרבה פעמים הסרקזם הזה? בוודאי, אם לוקח את שרה, שאומרים לה, שרה, תראי כמה טוב הולך להיות, את הולכת להיות בהיריון, והיא אומרת בלשוננו, אנו, על מי אתם עובדים? בגילי אני אהיה בהיריון? זאת אומרת, אתם זוכרים את עין מאמינה ועין כופרת? שרה היא עין מאמינה ועין כופרת, היא לא יוצאת מכל המרחב, היא לא אומרת, כמו שאומרים, נגיד היום, אני אקח שיר של יצחק לאור, על העקדה, בהקשר שלנו, שאומר המטומטם הזה יצחק, מה, יצחק, אתה לא רואה מי זה אבא שלך, תזרוק אותו ואת כל התורה שלו לפח, לא, היא עין מאמינה ועין כופרת, כן? זאת אומרת, היא מקבלת את הבשורה ואומרת, לא הגיוני, נו, מה אתם מספרים לי סיפורים? לא כל דבר שהמלאכים באים ומבשרים, אני צריכה להאמין. הנה המלאכים, אנחנו רואים את צילה, והיא צוחקת בקרבה, היא אומרת, זה לא יכול להיות. והנה אנחנו רואים עבודה יותר מאוחרת, אבל פן, מה שנקרא, משקיע בפורמט הזה, שרה צוחקת, שרה לא מאמינה, שרה בעין אחת היא מצד אחד היא חלק מתוך המרחב הזה, היא נשארת בתוכו, אבל בסופו של דבר היא צוחקת. אפשר להגיד, יכולתי לסיים את ההרצאה ולהגיד, רגע, אבל שרה טעתה. בסוף יצחק נולד, גמרתי כבר, עוד לפני החמש דקות, יש לי עוד דקה. בסוף יצחק נולד, נכון? אז הצחוק שלה לא מוצדק, הצחוק שלה מבטא את זה, שהיא הייתה בעצם קטנת אמונה. אז אבל פן אומר לנו, לא, אני לוקח את הצחוק שלה, אני יורש אותו, אני לוקח אותו ומביט בצחוק הלא מאמין הזה, ועובר עם הצחוק הזה ועם אני לא מאמין את כל הסיפור התנכי. מה אמרנו? טרגדיה היא משהו שיש ביסוד העולם. להנחיל צדק זה דבר מאוד בעייתי. אבל אלוהים אומר לנו, לא לי, אני כשאני רוצה להנחיל צדק, אני יכול לעשות את זה. בואו ניקח סיפור של צדק, נכון? המבול. היו רשעים, מה היה צריך לעשות עם הרשעים? להרוג אותם. היו צדיקים, מה צריך לעשות עם הצדיקים? לשמור עליהם. זאת אומרת, העולם הוא לא בעל יסוד טרגי. אם אלוהים מתערב, הוא יכול לעשות עולם של צדק ששולט כאן. אבל אבל פעם רוצה להגיד לנו, אני חושב שאפילו כשאלוהים מתערב, זה לא קורה. והוא מתאר לנו את המבול בצורה הזאת. ברגע הראשון קשה להבין מה יש פה. יש את המבול, את המים שמכסים את הכל, יש אם שנגיד שהיא הייתה בשעה ונגיד שהיה צריך להשמיד אותה, אבל אם צריך להשמיד את התינוק, איזה חטא יכול להיות עליו שצריך להשמיד אותו? נכון, אז אפילו שאלוהים מתערב, כנראה שהסיפור הזה קצת מורכב, ואני חושבת בסופו של דבר שאבל פן היה כמו ברנר, עין אחת מאמינה ועין שנייה פה. Thank you.